המקדש עומד באמצע, מסביב העזרות שלו. זה מגודר ויש תנאי כניסה לפי, ממיינים את הקהל לפי מערכת שאני קורא לה הגיאוגרפיה של הקדושה, שנזכרת במשנה במסכת כלים. 10 קדושות הן. כן, וזה בעצם 10 מעגלים קונצנטריים, שכל אחד נהיה יותר קדוש מזה שמחוצה לו, ויש הוראות למי מותר להיכנס יותר ויותר פנימה, כאשר הנקודה המרכזית, הפנימית ביותר, הקדושה ביותר, זה קודש הקודשים, בתוך המקדש, לשם מותר לכהן הגדול להיכנס רק ביום הכיפורים לצורך התפילת יום הכיפורים. ואחרים זה לפי האזור, לפי האזורים וכו'. נקודה חשובה נוספת, שגם היא קשורה במים, אבל היא קשורה בדבר יותר חשוב. בסופו של דבר, האנשים שנכנסים ואנשים שיוצאים מתוך הקומפלקס האדיר הממדים הזה, הם אנשים משני סוגים. האנשים הרגילים שבאים עם הבהמות שלהם ועם בני המשפחה שלהם, להקריב את הקורבנות ולקבל את ברכת האלוהים ואת ברכת הכהנים וכדומה וכדומה. צד שני יש את הכהנים, את המשרתים בקודש. עליהם חלים כללי טומאה וטהרה אחרים. להם יש כניסות משלהם, מנהרות משלהם, שדרכם הם יכולות להיכנס להר הבית. ולכן, מתחת לכל הקומפלקס הגדול הזה שאנחנו רואים כאן, מתחת לקומפלקס של הכניסות והיציאות, יש לנו רמה לוגיסטית נוספת. תת-קרקעית ועל-קרקעית. נתחיל מהתת-קרקעית. מתחת לכל המערכת הגדולה הזאת, ישנם 3 סוגים של תשתיות תת-קרקעיות. תשתית אחת היא תשתית שמיועדת להכניס כהנים, מבלי שהם חלילה יפגעו באנשים הרגילים, אחד, ומבלי שהם יתמהו. יתמהו רוצה לומר, ייכנסו אנשים, למשל, אחת מדרכי הטומאה, זה אנשים שדרכו על יריקות של אנשים אחרים. אסור לכהן לגעת בדברים כאלה. ולכן הוא חייב להיכנס במסלולים ובכניסות שמיוחדים רק לו, ששם החזקה לאנשים שיקפידו. דבר נוסף, לא רק הטומאה, גם אנשים שחלילה קיימו יחסי מין עם נשותיהם במרחק מסוים מהר הבית, או לפני הכניסה להר הבית. כל הדברים האלה הם מחוללים על פי כללי היהדות בימי בית השני, טומאה נוראה. לשם כך חייבים להיטהר. והדרך היחידה להיטהר היא באמצעות מים. ולשם כך יש לנו מערכת של מקוואות, שאנשים יכולים להיטהר לפני שהם נכנסים להר בית, ממש ברגע האחרון. ויש לנו, שוב, חברנו, אולי המומחה החשוב ביותר בעולם למקוואות של ימי בית שני, חברנו רוני רייך, שיספר לנו קצת על המקוואות האלה. ירושלים דאז הייתה חדורה, לא רק ירושלים, כל העם היהודי היה חדור בממש אובססיה של טהרה. הם אפילו מציינים את זה על עצמם, פרצה טהרה בישראל. מתי פרצה טהרה בישראל? לטעמי זה פרץ עם עליית בית חשמונאי. זה מתחיל, המקוואות הראשונים, המקווה הוא מתקן מים, מעשה ידי אדם, כן? שהקדומים ביותר, שאנחנו מכירים הם מימי החשמונאים. אין מקוואות בתקופת התנ"ך, נקרא לזה. גם לא בתקופה הפרסית. גם לא בתקופה הפרסית. זה לא אומר שלא טהרו. טהרו אפילו בטבילה במים, אבל היו, א', מספר קטן מאוד של אנשים, ודבר שני, גם מספר קטן של חיובים, הלכות מחייבות, שבגינם אתה צריך להיות טהור. כי ההלכה מתפתחת, גם לזה מוסיפים אתה צריך להיות טהור, וגם לדבר ההוא, וגם לדבר ההוא, וככל שמוסיפים הוראות או חיובים לטהרה,
אז המעיין המסכן שם, הגיחון למטה בעמק, שוב לא מספיק. התור בוודאי היה ארוך מאוד. ואז ישבו חכמים על המדוכה והמציאו, ממש, את מקווה הטהרה. שהוא בסך הכל מתקן מים, שאוסף את אותם מים, מי גשמים, שזה כמו המים שיש בבורות מים, זה אותו, מבחינה כימית זה H2O, אין שום הבדל. אבל תנאי איסוף המים, והתנאים שהמים האלה מקיימים, לא הרבה, 6-7 תנאים, מייחדים אותם. עצם זה שאספו אותם בדרך מסוימת, כן? אומר שהם מיוחדים. לכן הטבילה בהם של כל הגוף, לרגע מסוים, מטהרת את האדם. בעוד שאם היית נכנס לאמבטיה, משניהם אתה יוצא רטוב, אבל פה אתה יוצא טהור ושם אתה יוצא נקי. היו שני בעלי חיים שיצאו חיים מהר הבית. כל האחרים נשחטו. אחד זה היה שעיר לעזאזל, פעם בשנה, ביום הכיפורים. האם הוא יצא פה, ואחר כך הבילו אותו למדבר? קרוב, אפשרות. ולעיתים הרבה יותר נדירות, הפרה האדומה. זה איזשהו טקס עתיק, שבסך הכל בימי בית שני מזכירה המשנה שעשו מספר מועט מאוד של פרות, 6 או 7 פרות, כלומר, פרה אדומה, ג'ינג'ית, כולה ג'ינג'ית, צבע חום כזה, שהיו שוחטים בהר הזיתים, היו מוציאים אותם מאיזשהו מקום על גבי כבש שהוא היה על גבי כמרונות, וזה המקום היחיד שהוא על גבי כמרונות, אז לכן הצענו שם הזה היה פה. להר הזיתים שחטו אותה, שרפו אותה, ועם האפר הרבבו ימי השילוח, וזה היה אמצעי ההיטהרות האולטימטיבי, יותר חזק, יותר אפקטיבי ממי מקווה. זה מה שנקרא מי חטאת, ועם המים האלה, הזיה, שפריץ של המים האלה, אפשר היה לטהר את הטומאה האולטימטיבית, הטומאה המרבית שהיא הייתה טומאת המת. לכן, מאז שאין יותר מי פרה אדומה, אז הדתיים מחשיבים עצמם כולם כטמאי מתים, וזאת הסיבה שדתיים חרדים לא ייכנסו להר הבית. לא ייכנסו להר הבית, אז יש כאלה שמתירים לעצמם אחרי שהם הלכו למקווה, אבל מקווה, כמו שאמרתי, הוא דרגה יותר נמוכה מבחינת כושר הטהרה שלו. האפשרות שלנו לעשות שיעור או סיור כל כך ארוך ומפורט בחפירות הכותל, נובע ממשהו שבדרך כלל לא עומד לרשותנו. במקרה הזה יש לנו גם חפירה ארכיאולוגית רחבת היקף. שמה שאנחנו מציגים היום זה רק חלק ממנה, כי גם נחשפו דברים מתקופות מאוחרות יותר, שנציג בשיעורים אחרים. שרידים מהתקופה הרומאית, שרידים ביזנטיים, יש גם דברים מן התקופה הצלבנית והאיובית או הממלוכית שאנחנו יכולים לדבר עליהם. יש גם דברים מתקופות אחרות, היום אנחנו מציגים רק את הנושא הזה. אז קודם כל, יש לנו חפירות ארכיאולוגיות רחבות היקף. דבר שני, יש לנו טקסט שלא יכול להיות מפורט ממנו, וזה התיאור של יוסף בן מתתיהו על כיבוש של ירושלים וכיבוש בית המקדש. אנחנו לא נכנסים לכל הדברים האלה, כי העובדה שיש לנו אותם היא לא מצדיקה שאנחנו נקדיש לתיאור המפורט של הכיבוש, כיבוש האנטוניה, כניסה להר הבית, הסיום של הכניסה להר הבית, הרס בית המקדש, כיבוש כל העיר אחריה, כל הפרטים, והפרטים האלה מתוארים לפרטי פרטים, לא רק זה, אלא גם המלחמות הפנימיות קודם, המאבקים בין קבוצות ובין כתות. אנחנו יודעים על זה לא רק מיוסף בן מתתיהו כאן, אנחנו יודעים גם על משפטים של שמעון בר גיורא ויוחנן מגוש חלב. על בר גיורא אנחנו יודעים אפילו מהכיוון הרומי, מה שקרה לו כשהגיע לשם. על כל הדברים, על כולם, אנחנו לא כל כך נתעכב רק על נקודה אחת קטנה.
יש איזשהו ויכוח שמתואר, איזשהו ישיבת מפקדי הליגיונות והפרוקורטורים וכל האנשים שהיו חלק מהצבא של טיטוס על השאלה, האם להרוס את בית המקדש שלו. והטענה הייתה שלהשאיר את בית המקדש, להשאיר אותו כמו שהוא, להרוס ולהחריב את כל העיר כולה, ולהשאיר בירושלים את בית המקדש ושלושה מגדלים שישארו, נקרא לזה לא במובן היהודי, נקרא לזה זכר לחורבן. זאת אומרת, תזכרו, מי שמסכסך עם הרומאים, באמת החזקה והאכזרית שבאומות, זה יהיה גורלו. ובכל זאת, מה שנקרא, למרות ההחלטה הזו, ויש על זה ויכוח בין המקורות, האם טיטוס הורה לשרוף את בית המקדש ולהרוס אותו, האם הרומאים עשו את זה בכוונת מכוון, או שזה קרה להם במקרה, ישנם מקורות שטוענים שזה לא היה בכוונת מכוון, איזשהו, מה שנקרא, חץ בוער, טועה, שגרם לדלקה בבית המקדש, וייתכן, אנחנו לא יודעים, וגם נראה שאנחנו גם לא נדע לעולם, אבל אין ספק, כמו שאמרתי קודם. לכיבוש הרומאי היו כמה מטרות. מטרה הראשונה ללמד לקח. אף אחד לא מסכסך עם הרומאים, ואף אחד לא מנסה למרוד נגדם, כי ברגע שמישהו מורד, אי אפשר לדעת מה ילד יום. זה אחד. דבר שני, שלא פחות חשוב, זה גם העניין של כסף. הכסף בירושלים ובבית המקדש. בשאר המקומות אנחנו עוברים ממקום למקום, בית המידות שחפר אביגד, הבית השרוף, ויש לנו כל מיני, והחנויות שמתחת הרומאים שרפו, בזזו, ויש לנו תיאורים. התיאורים תמיד כוללים כל מיני טופוסים כאלה, כל מיני עברו עם החרבות שלהם, והרחובות נשטפו בדם, ודברים מסוג הזה, אבל אנחנו יודעים, כמו שאמרתי קודם, אנחנו יודעים על נכון, מרומא ומטקסטים לא קשורים, את הרווח העצום שעשו הרומאים מן הכיבוש הזה ומחורבנה של ירושלים. בתמונה הזאת של ההרס ובדיבורים האלה, אנחנו ניפרד מירושלים ההרודיאנית, היהודית, הרומית, ונעבור, כמה מפתיע, לבנייה שלה. אז אחד הסיורים הבאים שלנו, הקרובים שלנו בירושלים, יעסקו דווקא במי שבנה את ירושלים. ומי בנה את ירושלים מחדש, הפלא ופלא, לא השאיר אותה חרבה, למרות שהגלה מתוכה את תושבי היהודים. אנחנו מכירים מחנות פליטים של יהודים על תוואי הרכבת הקלה מצפון לירושלים. סילקו את היהודים מירושלים, הרסו אותה עד היסוד, בזזו אותה. מי הקים אותה כמה עשרות שנים לאחר מכן? דווקא אלה שהרסו אותה. דווקא הרומאים. ומי שעשה את זה, כמו שאמרנו בשיעור, הוא ההלניסטי, מצד אחד, ההלניסטי ביותר, והאכזרי ביותר שבה הקיסרים הרומים כלפי היהודים, אדריאנוס, שמכונה במקורות שלנו שחיק עצמות. הוא שבנה את ירושלים, ועל כך אנחנו נראה בסיור הבא.